היום קצת נדבר על דבר לא כל כך פשוט. איך צריך להיות הגישה היום לנושא אמונה? אנחנו הרי מתחילים את הלכות קריאת שמע עם הנושא הזה של אמונה. יוצר אור ובורא חושך. התורה גם מתחילה עם המילה בראשית. זה חשוב מאוד. זה הרמב״ם נלחם נגד אריסטו וחכמי יוון. והפילוסופיה שלהם השפיעה לרעה עד ימינו אנו, עד הביג בן, עד המפץ הגדול. אני היום רוצה להסביר קצת נקודה חשובה. אמנם אולי בישיבות מותר לנו להיות לא מודעים מכל הסיפורים האלה, להאמין כפשוטו שכתוב וזרח השמש בא השמש שכדור הארץ עומד, לא כמו קופרניקוס. יש כאלה שמתעקשים דווקא. בסדר, הם נמצאים בתיבת נוח, יש מבול בחוץ, אבל הם נמצאים בתיבת נוח, ותיבת נוח לא מפריע להם. אפשר כך לומר. זאת אומרת, אני לא חייב לחנך את הבחור ישיבה של לדעת מה שנעשה בעולם. למה אני אומר את זה? כי ראיתי פעם את הספר בראשית ברא, שהוא מדבר לפי הספר בראשית אומר, זה בדיוק מתאים עם המדע של היום. והיה איזה רב אחד שאמר לחתן שלי, תחביא את זה, תסדק את זה, לא רוצה שיהיה ילד בבית. זאת אומרת, זו גישה שנראית לי גישה לא פשוטה. אדמו"ר, זאת אומרת, הרבי מחב"ד בארצות הברית, כתב ספר אמונה, הוא מתעקש להסביר ששת ימי בראשית זה כפשוטו. אני אגיד לך, זה לא... האדמו"ר האחרון. כן, הרבי האחרון, כן, הוא מתעקש דווקא שזה יהיה שישה ימים כפשוטו. ישר שהלשם אומר שזה היה 1,000 שנה, הרבה גדול שזה תקופות. השאלה אם אנחנו... 1,000 שנה כל יום או... כל יום היה כמו 1,000 שנה של היום. ברגע שאתה אומר שזה לא 24 שעות, אז כל יום שנה לי אם זה מיליונים או מיליארדים. תכף נדבר קצת על הנושא הזה. השאלה העקרונית היא, איך אנחנו צריכים היום להתייחס לזה? אם צריכים לגלות לבחורי ישיבה, לשיר אותם בתמימות, או למה? רבי ישעיה אומר ככה, כי אדם, בזמנו לא ידעו כל כך את הנושא של החיידקים כמו שהיום. אז הוא נותן משל מזה, ילד שההורים שלו נזהרו שלא יהיה אף פעם ברוח, הוא הראשון שמצטנן. הוא לא מחוסן. החיסון, אנחנו היום יודעים מה זה חיסון הרבה יותר טוב. את הנושא הזה שהגוף, עד כדי כך שנותנים לילדים קטנים זבל, מרשים לילדים לקחת את הכל, את הלכלוכים. למה הם אומרים זה מחסן אותם? תמיד הייתי עצבני שהייתי ילדים קטנים מכניסים כל הלילה לכלוך בפה. הרופאים אומרים, עד רבה, תעזוב אותם. מה שהם לוקחים לכלוך, כי זה מחסן אותם. זה חשוב שנשים לב לנקודה הזאת. השאלה שלנו היא, איך אנחנו צריכים להתייחס לכל גילוי המדע? תכף אני אסביר גם למה. אבל השאלה שאני רוצה היום להציג את השאלה הזאת, אם כתוב ארצל איוב, אומרים לו, עמוד והתבונן נפלאות כן, את הטבע. איוב אומר לו אליוב, אתה שואל שאלות על הקדוש ברוך הוא, תסתכל בבריאה ותקבל הרגשה אחרת לגמרי, שהשאלות שלך צריכות להידחק הצידה, לא שעונה תשובות בדרך הטבע, אלא אומר לו, תראה את גדלות הבורית ברוך, אז אתה כבר לא תשאל שאלות. או כמו שכתוב בישעיהו, שאו מערום עיניכם וראו מי ברא אלה. ואנחנו הרי ככה מתחילים את קבלת עול מלכות שמיים שלנו, גם בבוקר וגם בערב. אנחנו עוסקים במה? בערב, עכשיו במעריב אמרת, המסדר את הכוכבים במשותיהם ורקיע כרצונו. הסיבובים, כל הקוסמוס שהכוכבים מסתובבים בצורה שהם מסתובבים, זה מדהים. אנחנו תכף נסביר למה זה מדהים. מי מסובב אותם? הרמב״ם אומר שזהו, אתה יכול לראות את מהסיבובים של הכוכבים, אתה רואה את המסובב, את הקדוש ברוך הוא. היום יש לנו הרבה חידושים, תכף נדבר קצת על מה שהיה. השאלה שלי הראשונית, חידושים. חידושים מדעיים, יש הרבה מאוד דברים. קודם כל, השאלה שלנו היא צריכה להיות, אם נסתכל ככה, נתחיל. מעשה, מדרש מביא ככה, מעשה שבא מין אחד לרב עקיבא, אמר לו המין, רב עקיבא, מי ברא את העולם? אמר לו רב עקיבא, הקדוש ברוך הוא. אמר לו המין, הרי אין דבר ברור. אמר לו רב עקיבא, מי הרג את הבגדך? תופס אותו, אומר לו, תדע איזה בגד. מי הרג את הבגד שלך?
מה פירוש? אה, לאירוק. אני עשיתי את זה פעם עם בחור ש... זה היה שהייתי צעיר. בחור שאלתי שאלות באמונה, אמרתי לו, בוא, נראה לך משהו מעניין. הראיתי לו איזה שם, איזה חתכת עמוד של טלפון של שבוע. אמרתי לו, בוא, אתה יודע מה שאני מראה לך עכשיו? דבר מששת ימים בראשית, תסתכל טוב, תראה איזה דבר מעניין, מה יהיה לך. תסתכל עליי כמו על משוגע, מה פשקש איתו. אתה אומר, זה לא יכול לבד, לבד אתה לא נוצר. עולם כל כך מפותר, כן נוצר. מה שעשו ככה, כמו שעשו עם אחד מהחובת אבות מביא סיפור, מלך שהיה ספקן, אז החכם מביא לשיר. שאל אותו, מי חיבר את השיר? אומר, חתול שפכה את הדיו על הדייר. הכעס עליו מאוד, מה, זה שטויות אתה מדבר, אומר, שיר אחד לא יכול להתחבר לבד והעולם כל כך משוכלל, כן? זה מה שהוא אמר לו, אמר לו דבר ברור, הוא אמר לו, מי הרג את הבגד שלך? מה זה בסדמרת, מי הרג? הורג! אמר לו, כמעט, הרי דבר ברור, מי אומר לך? מי אומר שזה הורג? אתה אומר שזה הורג, מה פתאום על איזה נוצר לבד? אלא מה, אתה משוגע אם אתה אומר ככה, אז אתה עוד יותר משוגע אם אתה אומר לך, ברור. היי, אמר, חזר רב עקיבא מתלמיד, אמר, כשם שהתלית מידע להורג, הדלת מידע לנגר, הבית מידע לבנאי, כך העולם מידע לקדוש ברוך השם רוב. ולכן אנחנו מתחילים יוצר אור ובורא חושך. אז שלום בורא את הכל. זה אמונה התחלתית. זה יסוד התחלתית, ואחר כך יש היסטוריה. יש שני דברים שמגלים לנו את הקדוש ברוך הוא בעיקר. וזה תמיד דיברנו היסטוריה, מה שרב קוק אומר, שצריך לקרוא היסטוריה בטף ולא בטט, כיוון שהיה פעם, הרב רובה גם מביא את זה, היה ויכוח פעם בין מאמין וספקן, אמר לו המאמין לספקן, אמר לך מילה אחת, ואתה תצטרך להודות שיש בורא לעולם. שאל אותו איזה מילה, אמר לו היהודים. מילה היהודים זה לבדה, מספיק. היסטוריה של עם ישראל. ובמיוחד, טוב, זה אנחנו, אני קודם כל שואל את עצמי, האם צריך לגלות לבחורים, ואז אני ראיתי שהוא לא אהב את זה. אדם שתלמיד חכם חשוב, לא אהב שהחתן שלי מסתכל בספר, שם כתוב 15 מיליארד שנה היה הביג בן, אנחנו תכף ניגש לזה. לפי איך שאנחנו יודעים, אנחנו אומרים ככה, לנו זה לא משנה מה הפירוש של הדבר שישה ימים. שישה ימים זה כוונה שישה תקופות, ולפי הטבע זה מתפרס על הרבה שנים. או הקדוש ברוך הוא רואה כל יכול, כמו שלפי הטבע שלנו זה מתפרס על מיליארדי שנים, הקדוש ברוך הוא עושה את זה בכמה דקות. זה גם לא כל כך קל להאמין על את הדברים האלה שלי. לא, לא, מה שקרה, קרה משהו חשוב מאוד מה שקרה. קרה משהו מאוד חשוב. אחרי ששמנו לב לביג בן, בשניות, שברירי שניות נהיה כל הקוסמוס. הרבה יותר במהירות האור זה התפזר. פה קרה משהו. חשוב מאוד כן לדעת את זה. מראות האור זה אחרי זה. ואם האלוקים יהיו אור זה רק אחר כך בא. לפני האור, תקף ניגש לידיעות המדעיות שקורה היום. כמה זה חשוב לדעת את זה. למי ש... אני אומר ככה. מי שבחוץ בדי חייב לדעת את זה, את הדברים הללו. מי שבפנים אני מתלבט. למה? כל זמן שישאר בבועה, בתיבת נוח, הוא לא יצא בתיבת נוח, מה הוא צריך לדעת? יכול לי, כדי לקרוא את קהלת, מה שכתוב בזרח השמש, ובא השמש, כדור הארץ עומד, בארץ העולם עומדת, כפשוטו. הרי היו הרבה, כשנודע הנושא של קופרניקוס, שהארץ מסתובבת, מסתובבת לשמש, אז היו הרבה שאלו את ה... בארץ העולם עומדת. אז הכוונה מתקיימת, שם מדברים בכלל לא על החלק הגיאוגרפי של הדברים, אלא מדברים שם דברים אחרים. השאלה הגדולה היא איך צריך להתחיל לדבר בנושאים האלה. אם כדאי לדבר בישיבה או רק בחוץ. זו שאלה שרב הירש, לפי דעתי, רב הירש היה פוסק שחייבים. הוא אמר, מי שלא פוגש שאלות של אמונה, אף פעם לא ידע להתמודד איתם, פתאום מי שידחות לה לראש, אז הוא יכול לתת לה משבר גדול. זאת אומרת, לפי רב הירש, משמע שגם בישיבה צריך לדבר על זה. אנחנו, קרוץ בזה שאני בישיבה של בעלי תשובה, אז בוודאי שאני יכול לדבר על זה וצריך לדבר על זה. אז זה ההקדמה שלי ביחס לשאלה הזאת, בכלל. זאת אומרת, תזכרו, יש בתיבת נוח, הישיבה זה תיבת נוח, היא סגורה. אבל אי אפשר להישאר בתיבה כל הזמן, גם נוח יצא מהתיבה. זאת אומרת, אדם יוצא לחיים, פוגש כל מיני אנשים. כן. אבל הם יכולים לשאול אותו שאלות, הוא לא יודע מה לענות, לא יודע אפילו לדבר איתו.
למשל, מי שלא יודע את האיוב, את המפס הגדול, זה בעיה. אני אסביר לכם למה. הגאון מבין אמר, כשרב לא יודע מדע, זה בעיה של חילול השם. למה? הגויים באים, שואלים אותו, מדברים אותם, הוא ידבר אותם דברי תורה, הם לא מבינים מה זה. אבל אם רואים שהוא גם יודע מה שנעשה במדע, אז הם מתייחסים לתורה גם כבכבוד. אנחנו רואים הרי, הצלחות של מדינת ישראל בטכנולוגיה וכל הדברים האלה, גרמו שבקוריאה לומדים גמרא. מה? שבקוריאה הדרומית, הם מאמינים שזה... רואים מכאן שזה באמת כמו שגם אבינו אומר, כשהם רואים את ההצלחות... הוא אומר שזה שמיני, לא סתם איזה... כשהם רואים את ההצלחות שלנו, הרי לא מתוך הגמרא הם באו אלינו, הם באו מתוך שישראל מצליחה במדע. אחרי שראו שישראל מצליחה במדע, בכלכלה, כל מיני דברים, אז מבינים שיש כאן עניין אלוקי, ואז הם חפשו את המקור האלוקי שלנו, אז הם חפשו את זה בגמרא. אז זו השאלה שאני מציב, למה אני היום רוצה לדבר על הדברים האלה, כפשוטם, מה שהמדע היום מדבר וצריך לדעת לדבר אותם. זאת אומרת, זה ברור ש... לא, רב מרצבך, יש לי גיבוי, רב מרצבך, אני למדתי אצלו בכל תורה, הוא טוען שמי ש... רב מרצבך, יונה מרצבך, זיכרונו לברכה. רב יונה מרצבך? מרצבך. מרצבך. היה רב של... בעיר בגרמניה, והיה גם מגיד שיעור בישיבת כל תורה, והיה גם עסק במדעים, בעיקר באסטרונומיה. אז הוא דיבר על זה, שעכשיו הקדוש ברוך הוא גילה לנו דברים, ואני אפתח במאמר של הרב דסלר, הוא אומר שצריכים לדעת את הדברים האלה. לכאורה ממנו משהו שהיום חייבים לדבר בשפה של המדע של היום. אם הייתי יודע כל דבר מראה אם את השיעור הזה, יש לי ספר, קוראים לו עניין הטכניקה, פרופסור שלמה אטינגר, של מי הטכניון, כתב את זה בזמן שלמדתי ועוד לפני. הוא מביא שם ש... בלי יוצא מן הכלל, כל חכמי הראשונים שלנו, רמב"ם ואבן עזרא וכל אלה, מיד שהם עשו בתכונה, לא סתם, הוא כותב תכונה, ויעסקו במתמטיקה ובפיזיקה, ממש... זה רק חכמי ספרד. בבקשה? חכמי ספרד, לא אשכנז. לא חשוב, חכמי ישראל, חכמי ישראל. לא, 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 יש הבדל גדול, זה כן חשוב. אני מדגיש לך, זה כן חשוב. טוב. זה כן חשוב. ואותו אדם... אז אני רוצה לומר לך שבאשכנז, לא עניין אותם ולא רצו לדעת, והם כותבים, למשל, רב נחמן מברסלב, צועק, חס וחלילה שילמדו חוכמת הגויים. לא, זה לא נכון מה שאתה אומר. זה חוכמה של הבריאה. מה? זה חוכמה של הבריאה של הקדוש ברוך הוא. זה מה שאני רוצה לומר לך, יהודי ספרד גדלו אחרת ויהודי אשכנז גדלו אחרת, כי חוץ מהפטוסות יונטו והמר"ל, בדרך כלל הם לא התעסקו במדע, לא התעניינו בכלל. השאלה של קופרניקוס, אם הארץ מסתובבת על זה, אני יכול להגיד לך סוד, שאת הקו, התאריך היומי, איך לפסוק את זה, אחד מגדולי הדור, באו לשאול את השאלה, הלכת, הוא לא ידע מה מדברים. הם צריכים להראות להם כובע, אבל מיד הוא ידע לך מודיע, אבל הוא לא ידע את השאלה של הקו התאריך מה זה. מזלנו שזה היה בתוך המשפחה, והרבנים ישבו לדון איפה אתה והתאריך, הוא לא ידע מה מדברים, היה צריך להסביר לזה, לקחו כובע, והסבירו לו לפי כובע, נקבעת. אז זה לא פשוט. למזלנו, זה היה במשפחה, הוא תמיד חכם גדול מאוד. אם זה היה בחוץ, מי יודע איזה חילול השם זה יכול לקרוא? שהוא לא יודע מה זה שאלה שלך. לא חילול השם, קרה משהו, איזשהו תחום, אדם לא למדת, לא, זה חילול. לא, זה לא נכון, יש דברים שחייבים לדעת, יש ידיעות כלליות שזה חבל. לא, תדע לך מה ש... אני לא שואל, אם האוניברסיטה הייתה דתית, אז השנה הראשונה אני הייתי אומר שהם צודקים, הם רוצים לתת ידיעות כלליות לכל אדם מדומד. רק הבעיה שהם מלמדים כפירה בשטויות. אבל אם עצם הרעיון שלפני שאתה לומד מקצוע ספציפי, אתה צריך לדעת מדע כללי, יש בזה היגיון מאוד. מדע כללי, זה חשוב. זה בעיה, הנה אחרי אני אומר לך, זה יכול היה להיות חילול השם, אם לא זה שהיה במשפחה שאולי ידע מה זה, שיש שאלה של כמה תאריך, אולי ידע בכלל על מה מדברים, אז היה כואב לי מאוד אם היה דבר כזה נודע בחוץ. אבל ברוך השם, זה היה בתוך הכינוס של הרבנים, שישבו אז לדעת ביפן, מתי מתחילה, איזה יום כיפור. אז
אז פשוט לקחו כובע והראו לו, הסבירו לו את כדור הארץ, שאתה מה זה נכון. זה חבל. זה הרב מיכל? לא, הרב מיכל טוקצ'ינסקי הוא היה המוביל בזה, הוא המוביל. הוא המוביל. זה לא מוביל שם. הוא כתב על זה ספר. כן, יש לו ספר, מידור חכם וגופשו. לא, היומם, יש לו ספר היומם. לא חשוב, לא זה הנושא. אני רוצה לעבור הלאה. זה הקדמה הראשונה. אז השאלה היא לא ברורה אצלי מספיק. למה? אני רואה שאותו תלמיד חכם גדול לא רצה שידעו את שחתן יתייחס את הספר. כן. למרות שאני חושב שזה מאוד חוץ לכל אחד לקרוא את זה. בראשית ברא זה נקרא, פרופסור או דוקטור מאוניברסיטת בר אילן כתב ספר, להסביר איך שבראשית והגילוי הטבע של ימינו עולים בקנה אחד, עד רבה. בראשית שופך אור על הביג בן, על המפץ הגדול, והמפץ הגדול מסביר את בראשית. כי יש שאלה גדולה, בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ, ופתאום, אתה עוד אין רקיע, אין כלום, אתה מדבר, כי ברגע הראשון, בבראשית, המפצע הגדול יצר את הקוסמוס, שאפשר יהיה אחר כך לעשות שמיים בארץ. אותו שנייה, אחר כך היה הארץ, הייתה טוב ובואו, מה זה טוב ובואו, זה היה הכל פלזמה, עוד לא היה כלום, אי אפשר היה להיות אור, והכל עוד היה חושך. זה מה שקוראים היו, מה שהרמב"ם קורא בהם, הם הולכים חומר יולי. היו לי. כן, הם חשבו שיש חומר יולי וכמעט צדקו. אחר כך באיור, אחרי שהתקרר קצת, הפלזמה הזאת התקררה, אז אפשר, אז בא האור. אז בא האור. ולכן, זה הכל, ברור החלוקים החפת על פני המים, גם כן מסתדר יפה. החומר הראשוני היה הידרוגן, מימן. כי המים זה מסמל את החסד. החומר הראשוני של העולם, החומר, היסוד הראשון של העולם היה הידרוגן, מימן. מימן זה מים, חסד. יש אלקטרון אחד, נשאר איתכם. אנחנו מדברים עכשיו. מה? איך להסתכל, למה? קיבלתי ספר ממחבר ספר הרבה הזה, אתה רואה אותו? קיבלתי אותו ביום רביעי שעבר. עכשיו הוא מדבר, לא ידעתי כמה כפירה יש בעולם. כמה כפירה יש בעולם. הוא כתב על שם על אמונה. אני רוצה רק להסביר לכם כמה נקודות. אז דיברנו קודם, לפני שבאת, השאלה הרצינית, אם נדבר על זה בישיבות או לא. אם כדאי להשאיר אותם עם התמימות. אני רוצה להגיד את זה קצת אז אני רוצה קודם כל לתת לכם הקדמה של הרב דסלר. הרב דסלר מסביר מאמר בגמרא, מאמר מעניין מאוד בגמרא לפי זה. זה נוגע לנו היום, בנושא שלנו שאנחנו עוסקים היום. הגמרא אומרת ככה, אמר יש לקיש, לעתיד לבוא אין גיהנום. קדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה, צדיקים מתעדנים בה ורשעים נידונים בה. שנאמר, וזכה לכם מראי שמי, שמש זכה, מרפא מכנפיה. איפה הפסוק הזה? מלאכים. זה שמש ממש כמו שאתה בקיא. הרב דסלר, אני למדתי שזה בא לומר לנו שאם אדם לא נזהר, וכמו שאומר הרמח"ל, שמביא את המדרש של תפסו הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, תראה לו את העצים של גן עדן, אמר לו, תראה כמה נאי עולמי, תן דעתך שלא תקלקל מעשיך ותקלקל עולמי. אומר הרמח"ל, שאדם נמשך אחרי העולם הזה, הוא הורס את עצמו והורס את העולם. אז האוזון שנשבר, אני רציתי לפרש שזה רמז לאוזון שנשבר. בא לומר לנו ככה, הצדיקים מתעדנים בה שמבינים
שאם אדם רץ אחרי העולם הזה, זה הרס. הרשעים כואב להם, הם רוצים עולם הזה. כך אני פירשתי את הגמרא. מה פירוש? אני למדתי שאפשר לפרש את הגמרא, הכוונה על האוזון. האוזון, נצליח לומר מן העתיקה, האוזון עושה כעת צרות. שיברנו את האוזון בגלל צריכת יתר, הזקנו לאוזון, והאוזון כעת מזיק לעולם. צדיקים שמחים ש... חנמות גולבלית. מה? חנמות גולבלית. כן. הצדיקים שמחים שזה מחנך את האנושות לא, לא לרדוף אחרי העולם הזה, והרשעים מצטערים, אין העולם הזה, ואם אדם לוקח את העולם הזה, אז הוא הורג את עצמו. אז ככה אני למדתי את הפסוק הזה, אפשר לחלוק עליי, ככה אני למדתי. בא הרב דסלר, אומר אחרת. גם פירוש שלו נכון. זה לא סותר מה שאני אומר. אומר ככה. היום העולם שלנו עטוב בטבע. המילה אלוקים היא גימטריה טבע. מה פירוש? במקום לראות את אלוקים, אתה יכול חלילה לרמות את עצמך ולומר טבע. החסידות אומרת מה זה טבע, מלשון טובע, אדם טובע בים הכפירה. יכול לטבוע בים הכפירה, זה הטבע. במקום לראות את האלוקים, הוא רואה טבע. שאל החכם את הכוזרי, מי זה הטבע? הוא אומר, אני לא יודע מי זה, החכמים יודעים. הוא אומר, החכמים יודעים בדיוק כמוך. הוא אומר, טבע ברא, מי זה? אין, אין, אין משהו, כל כך בריאה, בלי הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה בעולם. זה רק התחמקות ובריחה. המילה הטבע זה בריחה מהאלוקים. אבל זה רק בגימטריה אתה מרגיש את האלוקים. אז כדי לפנח את הטבע, אתה צריך לפנח את הגימטריה, לשים לב לדברים האלה. אלה לא רוצים לשים לב לגימטריה, אז זה רמות. אז זה למשל טובע, אדם יכול לטבוע בים הכפירה. אז אבל בא רב דסלר ומדביר ככה. לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא מגלה את סודות הבריאה, וכולם רואים את הקדוש ברוך הוא. צדיקים שמחים, הנה רואים כולם את הקדוש ברוך הוא. הרשעים, זה נותן להם סתירת לחי, וזה הבושה שלהם. מה זה הגיהנום? מה עיקר הגיהנום? לא הסבל שלה יש זה עיקר בגיהנום, הבושה. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא שם שני עיניים, אחד מהסיבות לדעתי, למה שתי עיניים? למה צריך שתי עיניים? ברור שתגידו לי כדי לראות יותר טוב, שני עיניים זה עוזר לראות יותר טוב, את הזווית. כן, זו מתחיל חיתכוך של המערכת. יותר קל. על הממדים. כן, לא, גם ככה אתה רואה, בעין אחד גם אתה יכול לראות אותם. בעין אחד אי אפשר לראות על הממד. לא נכון, אני רואה את הכל, אותו דבר. רואה אותו דבר, אבל זה על הממד, מה יותר קרוב, מה יותר רחוק, בעין אחד. זה כן, יותר קשה, נכון. אתה רואה כמו מסך. כן, לא משנה, אבל זה לא כל כך חשוב. אלא מה? לא, אדם שלא. בשביל העולם הבא, אני אומר זה בשביל העולם הבא. אדם צריך שני עיניים, יש שתי טלוויזיות בעולם הבא. טלוויזיה אחד מה עשית, טלוויזיה שנייה מה היית צריך לעשות, ואתה צריך להשוות ביניהם. אם זה מתאים, זה גן עדן. אם זה לא מתאים, זה גיהנום. הבושה. זה מה שרב דסלר למד, שהקדוש ברוך הוא יחשוף את סודות הטבע. עכשיו בואו נדבר כמה נקודות, מה שכאן התחדש בזמן האחרון, חשוב מאוד לדעת. ב-2012 הגיע העולם כבר מעולם המדעי למסקנה בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ. אתם יודעים שהיה גם כן מאיץ חלקיקים בשוויץ. מה זה היה? הם רצו לדעת. רצו לדעת מה זה ההתחלה של הבריאה. האטום הראשון של הבריאה. לפני האטום. זאת אומרת, מה חומר עוד לפני האטום? הם קוראים לזה חלקיק האלוקי. מה שלפני האטום. כן, זה חלקיקים. כן, קוראים לזה חלקיקים. בסדר, אז מצאו שיש חלקיק אחד, לא חשוב, אבל מה נודע, מה שמתי לב? בשנייה הראשונה, עוד לפני השבריר השנייה של המפץ הגדול, נהיה קוסמוס. וזה יותר מהר, החלקים התפזרו בחלל, יצרו חלל, זה מה שהזוהר מסביר. התורת הקבלה מסבירה לנו שקדוש ברוך הוא יצר כאילו חלל ריק בתוכו. אתם מכירים את החלל הריק, את הביטוי. ברסלב הרבה משתמשים בזה. ריק, חלל הריק, כביכול יש בלון בועה בתוך הקדוש ברוך הוא, אור אינסופי מסובב את הכל. בתוך האור האינסופי כאילו יצר חלל ריק כדי שיהיה בתוך העולם. יוכל למצוא בו את הקוסמוס. הכל פנים זה יתפזר במהירות עצומה יותר מחמירות האור. זה מה שהתפתיע אותי. אז ממילא, אם יש יותר מהירות האור, אז מיליארד שנים יכול להיות ברגע. יותר מזה,
דוקטור טרופ כתב פעם מאמר, אתם יודעים שיש בעיה ללכת למערות הנטיפים. מספרים לכם שטויות, מיליון השנים. אמר, באמריקה, על הכביש שסללו שם לפני 50 שנה, יש לך נטיף גדול. זה הכל שטויות. על הכביש שסללו בתוך המערה, יש לך כבר נטיף גדול. חשוב לדעת את הסיפור הזה. מה? במערת הנטיפים של אמריקה, אחת המערות הגדולות, אז עשה לנו כביש בפנים. היום על הכביש הזה כבר יש נטיף גדול. אחרי 50 שנה כבר אתה רואה את הנטיף. לא מיליון שנים אלא אחרי 50 שנה. זה סיפורים. קשקשים לך בראש. יש גם הוכחות מהגרנית. הגרנית, יש שם חללים של גז מסוים, שמוכרח להיות שיתמצק מיידית, כי אחרת זה מתנדף. הגז היה שם לשניות, רואים שזה מפריך את כל התיאוריה של זמנים קדומים. זה חשוב שנדע, היום יש הוכחות שהזמנים הקדומים בכלל לא ברור שזה היה. במיוחד עם המדע. המדידה של הרדיואקטיבי, אתם יודעים שהמדידות של הרדיואקטיבי זה שטויות. כי בדקו יצורים חיים, כלב ים. זה הראה מדידה, המדידה הראה על 1300 שנה. שהוא, לפי הגז, לפי הרדיאט, לא הגז, לפי הרדיואקטיביות, הוא בין 1300 שנה. זאת אומרת, יש המון קושיות על כל השטויות של המדע. המדע הוא... צריך לדעת את הכללים האלה, כיוון שצריך גם לדעת איך לענות לאפיקורסים. זאת אומרת, לנו זה לא מפריע עם הכוונה, כמו שהרלב"ג אומר. הרלב"ג רוצה להגיד... אם אני אומר להם שזה כלב, עשו אותו ככה וזה ככה, ואני אגיד, מה, אתה יותר פרופסור מפרופסור שבדק? כן, זה נמצא בספרי המדע. אני לא הייתה פרופסור מהפרופסור, אני אראה לכם מה שזה כתוב בספרי המדע, שככה זה. זה יפריך את כל השטויות שלהם. אנחנו היום יודעים, זה מה שהרב דסלר אמר. הרב דסלר אמר שהקדוש ברוך הוא יגלה לנו סודות בראשית. עכשיו אני אסביר לכם עוד דבר נפלא. הרמב״ם אומר שתראה את הקדוש ברוך הוא. איפה אתה תראה את הקדוש ברוך הוא? מי מסובב את הכוכבים? בעולם. מי מסובב את הכוכבים? יש כלל בפיזיקה ששום דבר לא זז אם לא מזיזים אותו. זה חוק ראשון של ניוטון. כן, אחד מהחוקים שניוטון קבע. יש לו כמה זו... אחד מהחוקים שניוטון אמר, אין דבר זז בלי שזז אותו. ולא רק שזה זז, המסדר את הכוכבים בשמורותיהם ברקיע כרצונו, המסלולים לא מתנגשים. וזה לא סתם, זה לא שזרק את הגולות בעולם, שמסתובבים, זרק את הגולות וזה מסתובב. אלא זה מסתובב בדיוק, בדיוק יתאים שיש קיץ, חורף, לא מתנגשים, זה אמר, אז התפללנו בברים היום. המסדר את הכוכבים ושאתם ברקיע כרצונו. יותר מזה, היום יודעים כבר משהו נפלא. מה אמר איינשטיין? אתם יודעים מה שאיינשטיין אמר? שכל החומר בעולם אפשר לדחוף אותו לקופסת גפרורים. כן. ואחרים טוענים עוד יותר מזה. כל החומר בעולם, החומר הראשוני שהתפוצץ, היה בגודל של אטום. היה מרוכז הכל באטום אחד, בגודל של אטום. זה התפוצץ וזה נהיה בזה כל מה שאנחנו רואים היום. מה אנחנו רואים היום? עולם לא. איך? לא, מה זה עולם לא? מה אתה רואה היום? לא. אתה רואה סיבובים של האלקטרונים במהירות של 300 אלף קילומטר לשנייה. לכן יש לך חומר. החומר לא קיים כמעט. הכל זה סלילים. מי מסובב אותם? בלי הפסק. מי מסובב אותם בלי הפסק? זה הקדוש ברוך הוא. פה אתה רואה דבר ש... חזק מאוד שאתה יכול לראות את זה, מה שזה... זה מאוד חשוב לשים לב לנקודה הזאת. אין חומר, רק אנרגיה. החומר הוא אפס, אחוז. אז מה, כל האבנים האלה זה... זה אוויר, זה הכל מסתובב, לא, אין חומר, הכל זה מסתובב. זה מה שאומר. כל החומר של העולם, אפשר להכניס אותו לקופסת גפרורים. הכל מסתובב. גלגל של אלקטרונים שמסתובב פרוטונים. מי מסובב אותם? המסה זה, אבל המסה זה פרוטון.
לא משנה. המשקל שלו זה פרוטון. בסדר, אבל החומר... אז הקופסת גפרון הזה יהיה כל כך כבד, יש משקל שכל העולם. נכון. זה מה שמעניין כאן. לא, מעניין אותי הסיבוב הבלתי פוסק, לכן אני צריך להגיד, זה מה שאמרנו בשחית, המחדש בטובו בכל יום תמיד בעשר בראשית, מי מסובב אותם כל הזמן? איך הם לא נעצרים? זה הרי מדהים, כל הזמן, זה מיליוני סיבובים יש פה, מיליוני סיבובים יש בתוך הספר הזה. זה הרי נפלא ביותר. וזה לא משנה שום מילימטר במסלול שלו. שום דבר. כלום. זה הרי, זה לא נעצר, תמיד יש חיכוך שעוצר. אין חיכוך שעוצר. זה פיל הפלואים, זה מה שאני אומר, שתראו את הקדוש ברוך הוא כל רגע, בכל מקום. זה מסוכן אפילו. חלילה, מה היה הכפירה של שפינוזה? הוא טען שאלוקים והטבע זה דבר אחד. זה נכון שהטבע מלא אלוקות, אבל זאת... אבל זה לא, אלוקים הוא לא טבע. הקדוש ברוך הוא מנהל את הטבע, אבל הטבע הוא לא אלוקים. צריכים לדעת להפריד ביניהם. אני יודע גם, בהודו יש תורות ידיעות, הם טוענים שכל דבר זה אלוקות. עכשיו אני מבין מאיפה באה הטעות שלהם. הם שמעו משהו, הם לא ידעו יותר בפיזיקה הזאת. רק היום אנחנו יודעים פיזיקה שאטום בנוי מסיבובים, שכל כדור הארץ זה סיבובים על סיבובים. זה לא נפלא לדעת את הדבר הזה, שכל זה סיבובים, והסיבובים האלה לא נעצרים לשנייה, לא החיכוך עוצר אותם, שום דבר. הכל זה אנרגיה. עכשיו הרבה יותר קל להבין. אנרגיה שהתחיל ולא הפסיק. זה הכל התחיל במפץ הגדול, שלפי הטבע זה צריך להיות לפי 15 מיליארד שנה. לפי הטבע. אבל אותו קדוש ברוך הוא שפיצץ את החומר, ועשה מזה בראשית. לכן אנחנו שימו לב, למה התורה מתחילה במילה בראשית? למה? כי זה היסוד הכי חשוב לדעת שכל פעם... מה טענו יוון? התורה התחיל מראש. הזמן, הכל התחיל שם, במילה הזאת בראשית. קודם כל יצרת בראשית. הפיצוץ הגדול היום, זה נפלא שהיום הפיצוץ הגדול מחייב את כל המדע לחזור בהם. תמיד הם טענו טענה פילוסופית. אם הקדוש ברוך הוא נצחי, אולי גם החומר נצחי חלילה. זה היה להם טענה. עכשיו הגיעו למסקנה, יש עוד הוכחות יותר מזה, אבל ההוכחה הכי גדולה זה היה המפץ הגדול. ומתי התגלה? כמעט עם המדינה, מיד אחרי השואה. המפץ הגדול? כן, ב-46. מי גילה את זה? רוסי, מדען רוסי, גמו. הוא שם לב שבכל מקום יש עדיין שאריות של המפץ הגדול. קרינה. כל מקום שאתה בודק, יש קרינה. קרינה שלו? אור. קרינות. עוד שאריות מהמפץ הגדול. בהתחלה צחקו עליו. אחר כך הוכיחו את זה בכל מיני דברים שהיום... לכן עשו את החזרה עם מאיץ חלקיקים, רצו לדעת מהו החלקיק האלוקי. מה נתן את הכובד, את הכל. הם חושבים שמצאו את החלקיק הזה, זה לא משנה, אבל החלקיק הזה לא יכול לברוא שום דבר. גם אותו ברור. היום יודעים שיש התחלה לעולם, זה מאוד היה חשוב. ולכן אני מתפלא על אותו תלמיד חכם שלא ירשה לחתן שלי לקרוא את הספר, אז הוא אמר לו, תגנוס את הספר, לא תקרא בו. הוא מסביר שכל המסע בראשית מסתדר יופי היום, דווקא לפי המדע החדש. זה מה שאני אומר לכם לפי הרב דסלר, שהרב דסלר מסביר שהקדוש ברוך הוא מוציא חכמה מן העתיקה. כי התלמידי חכמים לא רוצים שיכנסו לדברים, כאילו... אמנם, יש לי אסמכתא. לא, יש אסמכתא, הוא לא בחור ישיבה, הוא אברך חשוב. אברך, בחור ישיבה, זה אותו דבר. לא רוצים שהראש שלהם ייכנס למדע, ומזה יש כל מיני שאלות פה ושאלות שם. זה לא פשוט, זה קשה מאוד. אוויר שמע... זה לא עובר ב-100% חלק. מצד אחד, מצד שני, אם אדם נפגש עם אדם אחר חילוני, אז זה רע מאוד. אז זה כן, אם יש את מקצוע שלו... לא מקצוע שלו, אתה לא יכול לדעת, יש לך, יש קרובים, יש, אתה נפגש עם הרופא, אני זוכר שהייתי, היה לי מזל, מה היה מזל, אני לא יודע בגיאומטרי, אבל רופא, זה היה כשהתחתנתי,
צעק עליי, למה אתם לא יודעים, סינוס וקוסינוס. אמרתי לו, לקחתי את החזון איש, הלכות קידש החודש, אמרתי לו, אתה רואה? הנה, לומדים אצלנו גם סינוס וקוסינוס, הנה, תראה בחזון איש. סתמתי לו את הפה. אני ידעתי שבחזון איש יש את זה, אמרתי לו, תראה, הנה. חזון איש, הלכות קידש החודש. סתמתי לו את הפה. ראיתי לו את זה. היום, אף אחד לא יודע. מה? סינוס, קוסינוס, כך בחור לישיבה רגיל, אף אחד לא יודע. אפילו לא יודע מה זה, אני יודע, זה רע מאוד. כן? אני יודע לך, זה היה הרופא שהלכתי אליו, הייתי צריך לפנות לרופא, אז הוא תקף אותי. איך אתם לא יודעים מה זה? היה לי מזל שאני ידעתי שחזון שלו, אני לא יודע מה זה סינוס, קוסינוס בדיוק. אני בערך יכול לשער מה זה, אבל לא יודע מה זה. ראיתי לו את החזון איש, השתקתי אותו. היום ויכוח ברדיו בכל חי, בין ראשי ישיבות, זה של קריאת אונו. אז אסון, היום אני אגיד לך, אני מאוד מאוד מוזב בקריית אונו. התחילה להיות פסקת. פסוק הלכות. פסקת מי? המנהלת. מנהלת? התחילה לפסוק הלכות. אני כל כך שמחתי שיש קריית אונו, אבל היום אני מבין שהרבנים שלנו צודקים. התקנתה רבנית. לפסוק נגד אבא שלה. עיקר השבת היום קראתי מאמר, פסק הלכה שלה. לא, גמרנו, אני כבר הורדתי את השמחה שלי. מה היה פסק הלכה? שמותר לשמוע שירת נשים אם לא מסתכלים על האישה. חמור מאוד שנשים מתחילות לקחת את התורה בידיים. עכשיו אני מבין מה שהגמרא אמרה, שאסור ללמד נשים תורה. אמנם חפץ חיים התיר לנו, אמר שמרוב שכל כך הרבה שטויות נכנס בראש, הגמרא אומרת, מה הגמרא אומרת? כל העם לומד בתור תורה כאילו לימדה טיפלות, אבל היום כל כך הרבה טיפלות נכנס בראש שלהם, שיכנס תורה יוציא את הטיפלות מהראש שלהם. אבל אתה לא מי מלמד אותם אותם? לא יודע, זה לא משהו, לא, זה היה, בשבילי היה משבר היום. ואיך שהייתי את זה, זה שבר אותי. זה לא ידעתי, אבל... אותי זה שבר, אותי זה שבר. לא, אני הבנתי, היום אני מבין מאוד מאוד את הגישה שלנו של הזכירות. אם בקריית אונו מתחילים לפסוק הלכות נגד התורה, אז לא שווה כל המסד הזה. אני מאוד שמחתי שיש מוסדות, חשבתי שזה מוסד רציני. צריך מוסדות כאלה גם כן, לבנות בוודאי טוב, אבל ברגע שמתחילים להתחכב, עכשיו אני מבין גם את הגמרא, שהגמרא אומרת, אל תלמד, תיזהר כשאתה מלמד בתך תורה. תזכרו טוב מה שקרה היום, בשבילי זה היה נקודה שבירה. כל העסק הזה. אימא. מה? איזה? המנהלת של קריית אונו, היא רבנית, פסקה הלכה נגד השור, נגד המקובל אצל כל הפסקים. היא אומרת שמותר לשמוע שירת אישה אם לא מסתכלים עליה. לא נכון. אבל מותר לשמוע שירת אישה דרך לא, פה. לא, לא, לא. אם לא מכירים אותו. זה לא פשוט. זה תלוי. רק אם אדם יודע מהאחוז שזה לא מביא לא אותו לידי הוא... זה לא פשוט. כן, אם לא מביא אותו לידי... אבל הוא... אתה יודע, אם לא מביא אותו לידי הוא צריך לשאול אותו לרופא קצת. לא פשוט. זה לא כל כך פשוט. צריכים להיות אדם שלא מרמה את עצמו. שלא? לא מרמה את עצמו. שירת אישה זה מעניין. גבר נהנה משירת אישה גם במובן של הרהורים. הוא לא רק נהנה מהקול היפה, הוא גם נהנה מזה שאישה. לא פשוט. זה כבר פסק שלה.
שאם הוא לא מסתכל עליה, זה כאילו, כמו שאתה רוצה להגיד. כמו שברדיו יש מי שמתיר לשמוע אותה אם הוא לא מכיר אותה. אבל רשת קוצר שלא מכיר אותה, אפילו, זה רשת קוצר, זה לא עוזר מה שלא רואה אותה. אם הוא מכיר אותה זה כבר, לכל הדעות עשור, אין מקום צד. וכזו, זה לא התפקיד של אישה לפסוק הלכות. אם היא לוקחת את הסמכות לפסוק הלכות, יותר טוב שתסגור את המוסד שלה. לא שאני שולל לימוד תורה, ברוריה הייתה, חז"ל אומרים יפה אמרה ברוריה. כשברוריה אמרה נכון, אבל זה, היא לא הלכה לפסוק הלכות לציבור. במיוחד שזה נגד הפסק של אבא שלה. ככה הזכיר בכיכר השבת היום הזה. זה היה לי נקודה מאוד מאוד לא נעימה. מאוד מאוד לא נעימה. אני כל כך שמחתי שיש לנו מכללות חרדיות. צריך אותה, לא כל אחד זוכה ללמוד תורה כל היום. בהונגריה, בישיבה של החתם סופר, כל מי שהיה רב, היה צריך ללמוד 3 שנים של לימודי חול. גם כן, בנוסף ללימוד הקודש. כשהמתיד היה להיות רב, הוא היה צריך גם לדעת לימודים כלליים. בארצות הברית. אני מדבר חתם סופר. ארצות הברית זה כלום. אבל חתם סופר. הישיבה של חתם סופר. כי הממשלה דרשה את זה, הוא הסכים. וזה תרם. לא יזיק. זה מאוד לא פשוט. לכן, אני רציתי רק לומר לכם שהיום המדע פותח בפנינו עולם חדש, אבל אנחנו צריכים לדבר שפה חדשה. כתוב, התמימים ישאלו, כתוב, זרח השמש ובא השמש וארץ לעולם עומדת, כתוב שארץ לעולם עומדת. אז איך זה יכול להיות שאנחנו רואים שהארץ מסתובבת? המרזבך צעק על זה, למה אני יכול לדבר על זה? כי המרזבך כותב על זה, אלה שבזמנו כנראה היו כאלה שהתעקשו להסביר את הדברים כפשוטם. שהארץ עומדת ולא מסתובבת, נגד מקובל במדע. אמר להם, היום אנחנו יודעים מדעים ואי אפשר לסגור את העיניים ולהגיד את זה ככה. יכול להיות שבישיבה מותר לי להשאיר את הבחור שיחשוב ככה. ולא להסביר לו מה הכוונה הארץ לא עומדת, כמו שחזר אומרים שם. אתה רוצה להאמין ככה, תאמין ככה, אבל מה אני עושה אם יצא לרחוב? אני חייב להגיד את הפירוש האמיתי. חז"ל אומרים שמה זה ארץ לא עומדת, כמובן עם ישראל, או הקיום של עם ישראל, זה אתם תדעו לי ארץ חפץ, הקיום של עם ישראל מדברים שם. זרח השמש בא השמש, זה כמובן שכל הגויים מנסים כמו הים ונמלא הכל, זה כמובן שם המשל, איך שכל העולם מתמודד נגד עם ישראל, ועם ישראל נשאר לנצח. זה מה שחז"ל מפרשים שם את הפסוקים. אבל אם הוא רוצה מתעקש, וזה מה שמרזבך שם תקף את זה, את אלה שמתעקשים להסביר כפשוטו. זה חמור מאוד, אנחנו יודעים היום אחרת את הבריאה. אם לא ניתן כלים להתמודד, אז אנחנו רשת כל מפסידים, כי זה מחזק מאוד את האמונה. אתה רואה הכל מסתובב. מי מסתובב את זה? לפי, אם אתה יודע קצת פיזיקה, זה הרי שיגעון. הכל מסתובב ולא נעצר, לשנייה. הרי מוכרח להיות שמי כוח כל הזמן, מי מסובב אותו? אתה רואה את אלוקים בפועל, שהקדוש ברוך הוא כל היום מסובב את כל הבריאה. זה מה שאנחנו אומרים כל בוקר, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כי אין, בלי ההתחדשות הזאת אין כלום. הרמב"ם אומר שאם, בלי שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מנהל את זה, לא, עכשיו אני מבין מה שהרמב"ם אומר. הקדוש ברוך הוא לא נותן את הכוח לאנרגיה, אין כלום. כל רגע הוא צריך לתת כוח לבריאה. ממילא, אין יותר השגחה פרטית מזה, שכל רגע הקדוש ברוך הוא מסובב את כל הבריאה. לא ברא את העולם, הוא בורא כל העולם. לכן אנחנו אומרים, בורא ומנהיג לכל הבריאים, עשה ועושה לכל המעשים. זה לא סתם חוץ. האור הוא בורא חושך. כל הזמן. החושך זה אחורה שחור. שהיה קודם, לפני האור. במפץ הגדול היה חושך, הקוד עוד היה כבד. עד שזה יתפזר, אחר כך. וזה התוהו ובוהו, היום מבינים מה זה תוהו ובוהו.
זה הפלזמה שהיה, החומר היה פלזמה, כמו שהם אומרים החומר היולי. היוונים שמשהו כן גיל, הקדוש ברוך הוא הרשה להם כנראה לחשוף בתוך המחשבות שלהם, חומר היולי, מה שהרמב"ן משתמש בזה. אז עכשיו בואו קצת, נתעסק טיפה בחיוב. מה זה פלזמה? פלזמה זה חומר, חומר לא חומר, שעדיין לא מוצג, עוד לא נהיה הנוטרונים אלקטרונים. כמו מה שהם קראו לזה חומר היולי. חומר שלא חומר עדיין, עוד לא מגובש לחומר. חומר שלנו מגובש על ידי אטומים. עוד לפני שהתגבשו אטומים. היום יש כזה דבר? אין. יש, אני לא יודע, אני לא יודע מספיק פיזיקה. אולי משר יודע, אפשר ליצור היום פלזמה? אני אגיד לך, אני הסברתי ככה את מה שאנחנו מקובל אצלנו, ארבע יסודות. אש, מים. אני הסברתי ככה. אפר זה מוצק, מים זה נוזל, רוח זה גז, אש זה הפלזמה. זה דומה לפלזמה. זאת אומרת, מה שאנחנו מקובלים אצלנו זה כוונה, זה ארבע צורות של החומר. איך החומר מתקיים בארבע צורות. גז, מוצק, נוזל ופלזמה. אש זה סמל לפלזמה, המים זה סמל לנוזל. כבר זה המוצק והרוח, זה הגז. החומר מופיע בארבע צורות. זה כנראה עולה. למה הכל? יש את הפלזמה? זה לא אטומים? מה? זה לא אטומים? זה אטומים, אבל זה, נראה, אבל זה קרוב לפלזמה. זה, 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 אטומים ש... זה מסמל את הפלזמה. יכול, זה מסמל את הפלזמה. לא חייב להיות שזה פלזמה, אבל זה מסמל את הפלזמה. זה הצורה של החומר. אין לו צורה. באש אתה לא רואה את הצורה של החומר, החומר כאילו מתנדף, כאילו מתפרק, לא מתנדף, מתפרק. אז זה מה שרציתי להסביר לכם, שיש דילמה לא פשוטה, איך להשתמש בידיעות שיש לנו היום. עכשיו אני רוצה ככה, הרמב״ם אומר, אני רוצה להקריא לכם את הרמב״ם קצת גם כן. הרמב"ם אומר כך, בזמן שאדם מתבונן בדברים האלו ומכיר כל הברואים ממלאך וגלגל ואדם כיוצא בו יראה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא בכל היצורים והברואים, מוסיף אהבה למקום ותצמא נפשו ויחמא בשרו לאהוב המקום ברוך הוא וימצא עצמו שהוא ככלי מלא בושה וכלימה. הרמב"ם אומר מפורשות שזה חשוב לדעת את זה. עכשיו ככה, אני רוצה להסביר לכם, אנחנו, כמו שדיברנו קודם, שהוא לא רצה שידע מהמפץ הגדול. אני אמרתי, זה בכלל לא פשוט שזה טוב שלא יודעים את זה. בגלל שנפגשים עם החיים וגם מפסידים המון. זה כל כך מסביר טוב את המעשה בראשית שאתה, כי לפעמים, איך שלא יהיה, אדם שומע כפירה. אני לא מאמין ש... אולי בכל זאת הילדים שלי אף פעם לא שומע כפירה, לא יודע. כשאני הייתי ילד, כל כך הרבה כפירה שמענו מהרחוב. היה מאוד נחוץ לנו לדעת את הדברים האלה, איך להגן על התורה, על האמונה. אני לא יודע אם אפשר להגיד היום שאדם לא שומע כלום. הוא נמצא, הוא ממתין לרופא. בחדר המתנה יש חוברת. הוא עוד עלול לפתוח איזה עיתון חילוני. הוא ימצא שם שאלות של כפירה. והוא לא יודע מה לענות, הוא לא יודע, הוא לא מתמודד עם זה. קשה להבין, אולי יש כאלה שמן זית זך שלא לא, לא, לא נפגשים עם שום דבר. אנחנו גדלנו בדור אחר, שמלא כפירה היה. ניסו לבלבל לנו את המוח בילדותינו. בכל תורה למדתי, שם הדיבור פשוט באמת השתנה אחר כך, אחר כך כבר לא דיברו ככה. כשאנחנו למדנו, אז דיברו איתנו איך להשיב לאפיקורס. היום לא מדברים.
הם לא דיברו. אומרים שעוד לא... אל תתווכח עם האפיקורס. כן. אל תתווכח עם אנשים, אתה רואה שם איזה ככה נלחת תברח. כן, בזמני אפשר היה לברוח. הם באו, הם רדפו אחרינו. בזמני באמת היה אחרת. אחר אני, היום אולי, זה מה שאמרתי, היום נמצאים בתוך תיבת נוח, אולי פטורים מכל הבעיות האלה. אבל מצד שני אני מפסיד, כי זה מסביר כל כך יפה את הבריאה, ואת הבראשית, את הכל. יש מי שיודע להסביר את זה, הרב נויגר של הרב בן פורד, של יוסף בן פורד, הרב נויגר של... כן. בנמלה של הערכים הם מקצועיים בעניינים. כן, לכן אני אומר, אולי צריך, כן, לעשות את זה. אז צריך לשלוח, הרבנים מומחים, מי שיש לו שאלה. לא, זה לא שאלות. אני חושב שצריך אולי להכשיר את הקרקע. להסביר שמצד אחד, מה שהמדע אומר שזה 15 מיליארד שנה היה לפני 15 מיליארד שנה. יכול להיות שזה... אני יכול להסביר... לקחת אברכים, אז להביא להם שיעור מקוצר, פעם בכמה זמן. אני לא יודע מה לעשות. יכול להיות, אני מתלבט מה הדרך הנכונה בעניינים האלה. להשאיר את ה... יש לי ברוך השם הרבה ילדים, הרבה נכדים, הרבה נינים. מה לעשות איתם? שידעו או לא ידעו? לא יודע. אני עדיין בדילמה מה... הם כאברכים, אלה עדיין... הם לא יודעים מה הם טוענים. מה השאלה ומה התשובה. לא צריך שאלות ותשובה, אני יכול להגיד להם מראש מה הכוונה של ה... של התורה. אני אחראי להגיד להם ככה, זאת אומרת, יסודות של האמונה, זאת אומרת, לימדו אותנו נגד הראשונים. הראשונים אמרו שמצוות ייחוד השם זה לדעת את השאלות. למשל, חובת הלבבות, את שער ראשון לא לומדים. אומרים ללמוד כוזר במקום זה. הגאון מווילנה אמר, במקום השער הראשון של חובת הלבבות, שזה ייחוד המעשה. מה זה ייחוד המעשה? על הקדוש ברוך הוא, הפילוסופיה של הפעם. עכשיו בעיקר הוא מסביר למה לא שניים, היום צריך להסביר למה יש אחד, ולא ש... היום המדע טוען, מוכרח להיות שמישהו ברא את העולם, אין. אי אפשר להתחמק. אחרי הפיצוץ הגדול, המפץ הגדול, זה הוכחה חד משמעית של המדע שיש בראשית. ואז אם יש בראשית, אז בראשית ברא אלוקים. אתה בראשית, שם מתחיל הכל. כשיש בראשית אז אתה יודע שיש אלוקים, כי אחרת איך זה נהיה? מוכרח להיות מישהו עשה את זה. מי עשה את זה? רק אלוקים יכול לעשות את זה. וחבל, מצד אחד חבל שלא ידעו את זה. מצד שני, למה לבלבל אותם? הם לא יודעים כלום משאלות כאלה. אין לי הכרעה בנושא הזה. הכל פנים, אני יודע שאנחנו שכבר שמענו כל כך הרבה שטויות וכפירה, הדברים האלה עוזרים לנו מאוד, מאוד עוזרים לנו. וזה מה שהרב דסר הסביר, שבימינו, הקדוש ברוך הוא מוריד את הכיסוי מהטבע, ואז מתגלה הקדוש ברוך הוא. חכה לכם מה שחובת הלבבות אומר. חובת הלבבות אומר כך. הגמרא אומרת, וחובת הלבבות משתמש בזה. פשטות שמה משמע ללוח, אבל חובת הלבבות לומד שזה לא רק על הלוח, זה גם על כל הבריאה. כתוב כך בגמרא, כתוב כך, מניין שחייב אדם לחשב תקופות ומזלות, שנאמר ושמרתם ועשיתם כי חוכמתכם בינתכם בעיני עמים אשר ישמעו את כל החוקים האלה. איזו חוכמה המדינה שנגד העמים, ואומר זה חשבון תקופות ומזלות. עוד אמרו, כל היכול לחשב תקופות ומזלות ואינו מחשב עליו הכתוב אומר על פועל השם לא יביטו ומעשי אדם לא ראו. אז אומר חובת הלבבות, משם ראיה, אומר שצריך להסתכל, כמו שכתוב, שום הרום עיניכם רובים ברעיה, צריך להתבונן. אומר ככה, לא יעמוד, אומר חובת הלבבות, תראו משהו מחייב, ולא יעמוד מחשוב בהם ומחקור עליהם בכל אשר יגיע אליו מן המוחשים והמושכלים, ואינו פוסק מראות סימן חדש בכל יום, כמו שאמר דוד עליו השלום, יום ליום יביע עומר, כל יום ויום צריך מחדש, יביע עומר. עכשיו ככה, אז אמרנו,
ועוד נקודה חשובה שאני רוצה לומר, חובת הלבבות אמר דבר מאוד חכם, מצווה להתבונן בטובות השם. הוא לא אמר רק במעשה השם אלא טובת השם, כמה זה טוב. למה? הרשעים האפיקורסיים אומרים שהרמב״ם, המטורף אל רזי, כך קוראתם הרמב״ם במורה נבוכים, היה פילוסוף מוסלמי כנראה, המטורף אל רזי, שאמר אלוקים ברא את האדם לנקמה. הוא אסף את כל הצרות שיש לבן אדם, אמר תראה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להתעלל בך, חלילה לבן אדם, אז הוא קורא לו המטורף. ככה רמב"ם כותב, מאמר שלישי, פרק י', המטורף אל רזי. לכן חתור, זה נכון שזה מסוכן להצביע על, זה אחד מהדברים שהאפיקורסים מראים על מחלות וצרות. הם לא יודעים להסביר, הם לא רוצים לראות את הטוב. אני לא יודע אם אתם מכירים את העבודה זרה. עבודה זרה זה משהו נויר נורס. עבודה זרה כולה רשות, אחזריות. אני מסביר גם כן לדעתי, אתם אולי לא יודעים למה. למה מברכים מוצאי שבת על האש? למה צריך לברך על האש מוצאי שבת? סתם תודה, לא. אני חושב שיש פה משהו הרבה יותר עמוק. כי היוונים סיפרו לעולם שגנבו את האש, שמשמיים נרשו להם להשתמש באש, אז הם גנבו את האש מהשמיים, נישו את הגנב. אנחנו אומרים, חלילה, לא זה, תראו את מה ביני לבין מה שאמרה שמה לאה, ראובן. כן. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שלקח את האדם הראשון והראה לו איך עושים אש. ללמד אותנו על החסד השם, עולם חסד, לא על האכזריות ורשות. הם מספרים שהכוחות שמיים לא רצו לתת אש לבני אדם וגנבו את זה, הם מספרים איזה עונש נורא נתנו לו לגנב. הם מספרים בכלל על המבול. איך מה הבנים אומרים, שהאלים בקלות דעת שלהם רצו, עשו שטויות ועשו מבול לעולם. בכלל לא הכניסו את המושג המוסרי בדברים הללו. זה חשוב מאוד לדעת קצת יותר, להבין מה העולם המרושע. אולי, מה טוב שלא יודעים, אני מתלבט בזה. אולי טוב שלא יודעים את כל הרשות שיש בעולם, אני נחשפתי, דרך הספר הזה נחשפתי להמון דברים שלא ידעתי, עד כמה העולם מנובל. כן, ממש. נלחמים נגד אלוקים. נכון. פשוט? ברור, הם יודעים שיש כזה דבר. ממש נלחמים נגד אלוקים. לא רוצים שיהיה. ממש נלחמים נגדו. אמר נבל בליבו אין אלוקים. ונחשפתי פה, לא יודע, חשבתי שזה היה פעם. לא יודע. אני ממש יותר. לא, לא, לא ממש יותר. אותו רשות יש. הקומוניסטים ברוסיה, על השם ועל משיחו, אותו דבר היה. בזמן סטלין נלחמו נגד השם. זה ברור. אנחנו כבר זוזים תקף. אז לא פשוט להחליט. אם לגלות את הדברים האלה או לא, כי הדברים האלה מאוד חשובים לדעת מצד אחד. מצד שני, למה אני לגרות אותם? מה הם צריכים לדעת את זה? אולי הם... שישארו בתמימות שלהם, אבל הרב הירש אמר, לא כך. אבל פעם היה שאלות תשובות ברדיו ערוץ 10, ברדיו כשהיה ערוץ אימפרטי. כלומר, הרב נגר שאל עליו צבי אימפרט, עד מאוחר בלילה. אני הייתי שומע, הייתי נהנה, שאלות תשובות מהספרים האלה. שהמדענים אומרים ככה, מה אומר תורה, מה אומר זה. לא חשוב, טוב, כשכבר יש שאלות, עדיין צריך לדעת תשובה, כתוב. לא, היה תוכנית. רבינו חנן אומר, והווה שקוד ללמוד מה שתשיב לאפיקורס. והווה שקוד. אתה צריך ללמוד בהתמדה מה לענות. אצלנו כתוב, בגרסה שלנו כתוב רק, בגרסה שלנו כתוב רק ודם מה שתשיב לאפיקורס. ורבינו חנן גורס, והווה שקוד ללמוד מה שתשיב לאפיקורס. הייתי נהנה שראיתי
המגרש הזה הוא מאוד מאוד עמוק בתוך הספרים שלהם, ומביא רעיון מהספרים שלהם, מהמדענים שלהם, נגדם. כן. אבל זה הספר, זה ככה. יש לי ספר גם של גוי. גוי מטורקיה, שכתב נגד האבולוציה, גם כמלא מדע. קראתי אותו. אבל זה נגד האבולוציה. פה אני רוצה עוד לפני האבולוציה. האבולוציה, היום האבולוציה זה, זה, זה רשעות לשמה. פיתרו את המדען, אם אתם זוכרים, מה שהיה לפני 5 שנים, 6 שנים. פיתרו את המדען בגלל שהוא לא רצה להאמין באבולוציה, לא רצה להסכים עם האבולוציה, לשקרים של האבולוציה. משרד המדען הראשי של משרד...